איזה זכות, חברים וחברות. סובב, סובב, העולם הציר, אהובי, ישוב להיות אחד. סובב העולם על ציר.
איזה פלא, תודה רבה. ערב טוב. חברות וחברים, איזה זכות. אפשר להגביר? כן, בטח. אני רק לא יודע איך. כן, אחי. הגברתי את הבאס? זה. הנה. עכשיו זה אפילו יותר נורא. הנה. זה המיקרופון? זה נראה לי המיקרופון. כן. נכון, זה מזעזע. יותר טוב? זה יותר טוב דווקא? תדבר ישר, כאילו ככה. אוקיי, תודה רבה. אפשר להגביר את זה אולי טיפה. הנה, ככה? שהוא ככה, כאילו. אוקיי, תודה רבה. אני צריך לעשות קורס בזה. ככה זה בסדר? כן, זה נשמע טוב? תודה בשם איתמר למי שהביא פינוקים. זה צדיק. זה איילה נראה לי, לא? לא רק איילה, זה צדיקים. קיימו משעות לבכי לטובה. מה? סרח? זה נשמע. סרח בת השם. אמן.
אז אנחנו נקדיש את הלימוד באופן אישי לכל אחד ואחת ממי שנמצא ונמצאת כאן. בגוף וגם ברוח. זכות. לא? זה פלא גדול. זכות גדולה. חברים וחברות. אז לפני שננסה קצת לנשום, אפשר לעצום עיניים מי שרוצה. אפשר להחליף את הרינגטון. זה חידושים, אוצר המילים שלי גדל בזמן האחרון. מי שרוצה לעצום עיניים, לנשום. להכניס אוויר, ככה, על מנת שנעשה סינכרון בנשימה שלנו ובנוכחות שלנו. כן, באמת שומעים טוב? זה רק אני מרגיש כאילו אני נשמע לא כזה מוזר. כן. אבל אולי אני... לא, אולי אפילו... לא יודע, נראה לי זה... אם אתם אומרים שזה בסדר יותר טוב, כי אני שומע את עצמי... חשוב שתדבר, אנחנו... כן, ואז תגיד דברים טעים. איזה לשמע אתה. תודה. תודה רבה. זה פלא גדול. כמה אנשים יפים ומוארים יש פה. אפשר לעצום עיניים. להשקיט את כל המערכת, להאט את דופק הלב ולהתחיל לנשום נשימות איטיות יותר, כאלה שלא צריכות להגיע לשום מקום. לנשום פנימה ולהכווין את המחשבה פנימה. רגע אחד לדומם את מה שנמצא בחוץ ולעורר את את המערכת הפנימית. להמשיך את הנשימה אל המוח. לחדש את המוחים באוויר חדש. לעבר אותו מהמחשבות הסיבוביות שהוא מסובב אותי כל השבוע. לעבר אותו בכיוון חדש, בנשימה חדשה. לקחת את הנשימה מבחוץ ולהזין את המערכת הפנימית. לקחת עוד נשימה לכיוון הלב. למלא את הלב באוויר חדש. להרגיש את חמימות הלב, את התלהבות הלב. ולעטוף אותה באוויר חדש. ולהוציא את האוויר. להתרכז בלב בהשתוקקות הנסתרת שיש לו.
ולעטוף אותו באוויר חדש. להחזיק את האוויר קצת ולהוציא אותו לאט לאט. להרגיש את הצמאון שיש בתוך הלב. ולהרטיב אותו באוויר חדש. עוד קצת להרטיב את הלב באוויר חדש ולהקל עליו מעט מהחמימות הגדולה שיש פה. עכשיו מתכוונן בריאות, יש אוויר שנשאר עומד בקצה הריאות. ננסה להוציא אותו עוד קצת החוצה. סליחה. כמעט השתנקתי מרוב מניסיון. השתנק מניסיון להוציא אוויר. דברים בקרקעית האוויר. אפשר למצוא שם בדלי סיגריות, כל מיני מילים לא נעימות שפשוט יושבות שם בקרקעית. איזה שכלה שמישהו השאיר שם כשהוא עבר לידי. ולמלא את זה באוויר חדש. איזה חידוש. אם יש איזה איבר לא נעים, שלא נעים לו, משהו כואב או מעקצץ, אפשר לנשום אליו עכשיו. אם יש איזה מישהו שמטריד לי את המחשבות, אפשר להמשיך אליו נשימה. יש רפואה למישהו שאני רוצה להמשיך אליו. אפשר לנשום אליו עכשיו בנשימה הזאת. יש מישהו שאני רוצה להקדיש לו את הלימוד לעילוי נשמתו, אני יכול להמשיך לו בנשימה הזאת. אפשר לאט לאט לפתוח עיניים, מי שרוצה. ערב טוב, חברות וחברים. איזה זכות. פלא גדול. אז רציתי ככה, מה שרציתי לגעת הערב, זה נקודה מאוד מאוד יקרה. היכולת בעצם ליצור יצירה. יצירה והבקשה בעצם, בעצם הבקשה האמיתית של הנשמה שלי לא להפסיק ליצור. יש בעצם מניעה מאוד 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 גדולה ליצירה, ויצירה זה דבר מופלא מאוד. הלימוד גם היום, אני מרגיש, זאת אומרת, גם מרגיש וגם
יצא ככה שהוא מחובר קצת ללימוד של שבוע שעבר, מי שזוכר, קשוח להחזיק ראש משבוע שלם. אבל זה גם עומד לפני עצמו. כן, בטח, תודה. תודה, אביגדור. איזה צדיק אתה. תודה, אחי. השם ישמור אותך. בעצם יצירה זה כוח מאוד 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 גדול. ליצור זה לא רק לשיר, לצייר, זה צורת חיים. יש צורת חיים יצירתית. והיא בעצם הצורת חיים שמאפשרת בעצם לחיות את נקודת החיים מתוך מקום שהוא משאיר פתח פתוח להשראה. להשראה. חלק מהבגרות שלי היא בעצם סוגרת את המקום שנקרא השראה. זה מה שנקרא בלשון חז"ל מקום שמוחו של תינוק רופס. תינוק בעצם יש לו כזה קצת מעל הראש איזה מין חלק כזה שממש אפשר לראות אותו עולה ויורד כשהוא נושם. זה פחד פחדים. ממש פלא גדול. מקום שמוחו של תינוק רופס, זה המקום שבו מניחים את התפילין של ראש, פלא גדול. כיוון שתפילין של ראש הם אחד מהעניינים שהם מאפשרים, זה בעצם להברר מההתחלה מחדש את ההשראה שלי ולחבר אותי בעצם לנקודת התינוק. מקום שמוחו של תינוק רופס. בעצם אחרי שאני אגדל, אז המקום הזה פתאום נסגר, ונהיה לי איזה גולגולת כזאת עצבנית בעצם, שסוגרת על המקום הזה. המקום הפתוח הזה הוא מאפשר בעצם את ההשראה שתעבור דרכי, כמו צינור משמיים עד הארץ. לאט לאט אני בעצם נמצא בכאן ועכשיו, במציאות, ולאט לאט נסגר היכולת שלי בעצם לתת מקום להשראה. מקום להשראה זה בעצם מתבטא הרבה בעולם היצירה. ככל שאני מאפשר יותר מקום ליצירה, ממקום שדברים פשוט נוצרים, אז מתאפשר בעצם השראה חדשה לעבור דרכי. זה פלא גדול הדבר הזה, ממש. וזה בעצם דבר שיש לי עליו הרבה מאוד מניעות להיות ביצירה. יש יצירה שמתבטאת במה שאנחנו מכירים כיצירה. בעצם בן אדם פתאום יורד לו איזה שיר והוא כותב אותו, או מנגן אותו, או מתחיל לכתוב כתיבה יוצרת, או מתחיל לצייר, או מתחיל לעשות כל מיני דברים. אבל יש עוד אלפי צורות אחרות של יצירה. היצירה זה בעצם הדרך שבה אני מביא את התוך של הנשמה שלי כלפי העולם. פלא גדול. פלא גדול. יש בעצם המון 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 דברים שעוצרים אותי מליצור. מציאות החיים הדורשת, ההישרדות, ההטרדות של יום-יום, כל אלה בעצם מניעות שקורות לי מבחוץ ופשוט מסיחות לי את הדעת מפניות של הלב ושל המוחין לקבל השראה. וגם מבפנים יש מניעה גדולה שעוצרת את היצירה שלי. מה עוצר לי את היצירה? מה עוצר לי בעצם מלהיות חיים של יצירה, אשמה וביקורת?
פלא גדול. אמרה פה איזה חברה, לא זוכר איזה חברה אמרה פה את זה, שבוע שעבר, אחרי השיעור, שמדעית יש מוח אחד שהוא בהשראה, ומוח אחר שהוא ביקורתי. נכון? הייתה פה מישהי שאמרה את זה. הנה, אמרתי בשמה עכשיו. בעצם כשאני בביקורת, אני באותו רגע נעצר את ההשראה. באותו רגע. הביקורת היא עוזרת לי להרגיש יציב. כשאני מנסה בעצם להתחבר לעולם ההשראה, אני מאמין בביקורת שמובנית בתוך היצירה שלי. זאת אומרת, אני מתחיל לפתח אמון בהשראה שעוברת דרכי. זאת אומרת, יש שתי צורות שאני אצליח להיות מכוונן במה שאני עושה. צורה אחת זה ביקורת. אני מסתכל על הבן אדם שנמצא לידי, ואני אומר, אני אבקר אותו עד שהוא יהיה בסדר. זאת אומרת, אני אלמד אותו איך לאכול, איך לדבר, איך ללמוד, ואיך ללמד, ואיך לצייר. הכל אני אלמד אותו, בכלי הביקורת. אני ניגש אל המציאות עם מפסלת. מתחיל לפסל אותה. זו דרך אחת. הדרך השנייה זה לפתח איזשהו אמון עמוק ולומד ביכולת של ההשראה לעבור דרכי. זאת אומרת, יש איזשהו סוג של לימוד שאני מנסה שהוא יעבור דרכי, שאמור לפתח את יכולת הביקורת בצורה הרבה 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 יותר עדינה, הרבה יותר מובנית, הרבה יותר טבעית. זאת אומרת, חוש הביקורת שלי, אם אני רוצה לנקות אותו, הוא קצת הופך להיות כמו מערכת העיכול שלי. זאת אומרת, אני לא לועס אוכל ומתחיל לרדות בו, באוכל. זאת אומרת, אני יכול כן לעשות את זה. אני יכול לאכול ולהתחיל להגיד, למה אכלתי את זה? חבל שאכלתי את זה. איזה אוכל לא טוב אכלתי. וגם הכמות יותר מדי גדולה. אני מתחיל לרדות באוכל, ובעצם מתוך ציפייה שמה יקרה עם הדבר הזה בעצם. שעכשיו, מה הוא יעשה? הוא יחזור אחורה? או שהוא פתאום עכשיו יגיד לי, סליחה, אני מצטער שככה חדרתי לתוך הגוף שלך. אני אנסה פשוט שלא תרגיש אותי. או שאני יכול להאמין במערכת העיכול שלי. ככל שאני מאמין במערכת העיכול שלי, נותן לה את המקום שלה, אז מערכת העיכול מתחילה לא מהקיבה, אלא כבר מהשיניים. השיניים הם כבר חלק ממערכת העיכול, הם כבר תוכנים את המאכל, מבררים אותו, ועוד לפני זה יש בעצם את כלי הערכה שאני מריח את האוכל. אותו דבר ביצירה. אני בעצם מנסה לפתח מערכת עיכול יצירתית. זאת אומרת, להתחיל לפתח מערכת שמאמינה במה שעובר דרכי, שזה ככל שאני יותר מחובר למה שעובר דרכי, ויותר מחובר למושג הזה שנקרא דרכי. ככל שאני אפתח את הכלי הזה שנקרא דרכי, אז מה שעובר דרכי, הוא יקבל את הבירור שהוא צריך להתקבל. ככל שלא פיתחתי את הכלי הזה שנקרא דרכי, הדרך שלי, אז אני צריך שיגידו לי מבחוץ איך אני צריך לאכול, איך אני צריך ליצור, איך אני צריך לחיות. הכל מבחוץ. ככל שהמקום הזה שנקרא דרכי, הוא מתפתח ונהיה ברור, אז הוא בעצם מתחיל לתת לי הדרכה. דרכי כבר עוברת הדרכה. לכן כתוב במשלי, חנוך לנער על פי דרכו, פלא גדול. זאת אומרת, תדע לך שכשאתה רוצה להעביר לבן אדם איזה משהו, תלמד לכבד את דרכו, הדרך שלו. הדרך שלו זה לא סתם דרך, זה הצינור שדרכו עובר את האישיות שלי, פלא גדול. זה נקרא דרכי. דרכי זה לא איזה פלטה במציאות. זה משהו מאוד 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 רציני, זה מבנה שיטתי גדול שנמצא אצל כל אחד ואחת מאיתנו. ובעצם כדי להגיע למקום הזה שנקרא דרכי, אני מחזק את היצירה כדרך חיים.
כדי שהדברים יעברו דרכי ולא מחוץ אליי, שלא בדרכי. כל כך התרגלתי מגיל קטן לא לסמוך על דרכי, בכלל לא לדעת שיש כזה דבר שנקרא דרכי, עד שבעצם אני רגיל שהכל עובר מסביב. אני לא יודע מה אני מרגיש, ואני לא מאמין במערכת הפנימית שלי שהיא תסנן את הדברים, אז אני צריך שמישהו יגיד לי מבחוץ. אולי זה הכל של אבא שלי או של אמא שלי. קולות מבחוץ של ביקורת שיגידו לי שהדברים הם לא בסדר או כן בסדר. זה נקרא חנוך לנער על פי דרכו. פלא גדול. ברגע שאני מציב ביקורת מבחוץ, אז ההשראה נעצרת באותו רגע. השראה ויצירה זה דברים נורא, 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 נורא חזקים, אבל רגישים. זאת אומרת, כדי שתבוא לי יצירה שתעבור דרכי, היא צריכה אמון מלא בדרכי. זאת אומרת, היא צריכה להאמין שאני מאמין בה ושהיא מאמינה בי. ההשראה האלוקית הזאת. אם היא רואה שאני לא מאמין בדרכי, היא לא מגיעה. היא מתמוססת. ברגע שאני יוצר אותה בביקורת, אני מסתכל עליה מבחוץ, היא אומרת, אני לא כאן. זה כבר לא דרכי. זה כבר מבחוץ. למה אני כל כך חשוב לי להיות ביקורתי? בגלל שאם אני לא אהיה ביקורתי, זה פשוט לא יצא טוב. ככה אני בטוח. זאת אומרת שאם אני לא אהיה ביקורתי, הדברים לא יתקדמו, ואני לא יצא טוב, וזה לא יצא טוב. ביצירה, כשאני בעצם נאמן באותו רגע ליצירה שתעבור דרכי, אני חייב בעצם להתנתק מעץ הדעת טוב ורע. אני לא יכול לשפוט את הדברים במושג של טוב ורע. ברגע שאני שופט אותם במושג של טוב ורע, אין יצירה. היצירה הזאת היא צריכה להגיע מתוך מקום של עץ חיים. זאת אומרת, מה שעובר דרכך עכשיו, כרגע, זה נכון. תן לזה לקרות. תקשיב לזה. פלא גדול. למה זה כל כך חשוב לפתח את הדבר הזה? זה לא כלי קטן. זה דבר מאוד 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 משמעותי בחיים שלי. כי חיים בלי יצירה, זה חיים בלי האישיות שלי. זה לא שחלק מהאנשים הם יצירתיים, וחלק מהאנשים הם לא יצירתיים. אין בן אדם שהוא לא יצירתי. לא קיים כזה דבר. אבל כמה אנשים ביקורתיים יש? כמה אנחנו ביקורתיים כלפי עצמנו? כלפי היכולת שלנו בעצם לשחרר את האישיות שלנו. לשחרר את ההחזקה שאני מחזיק בה את החיים שלי. ההחזקה הזאת היא בעצם מגנה עליי. אבל היא גם קליפה שלא נותנת לי להתפתח. היא לא נותנת לי לגלות מי מסתתר מאחורי הדבר הזה. המקום הזה שנקרא דרכי הוא תחליף ליציבות. אני לא יכול בעצם להגיע למקום הזה שנקרא דרכי עד שאני לא עושה אימות מול היציבות שיש לי בחיים. זאת אומרת, יש לי יציבות בחיים, יש לי דברים שהם יציבים בשבילי בחיים, והם באמת יציבים, אבל הם בעצם, הם גם המצבה שלי. הם המקום שבו אני קבור, הדברים היציבים האלה בחיים. הדרך בעצם לעבור את מסך היציבות, כדי להגיע ליצירה הזאת, זה דרך של אמונה. אני עובר את מסך היציבות ברגע שאני מזהה שהיציבות שלי בחיים היא קצת מימית בצורה מסוימת. זה מאוד מאוד מפחיד לזהות את הקרקע שלי כמים. איזה דבר מפחיד זה. לזהות קרקע כמו מים. המשברים הכי גדולים בחיים קורים לבן אדם כשהקרקע שלו מרגישה נוזלית. זה המשברים הכי גדולים בחיים. זה מפחיד. בעצם האדמה ששמחתי עליה, שדרכתי עליה, היא לא שמה. היא נוזלית. היא נזילה לגמרי. זה יכול להיות שזה יכול לא.
הייתי בטוח שאני יכול לשים את שתי הרגליים שלי ואת שתי הידיים שלי, וזה פשוט לא יציב מה שחשבתי. זו חוויה הכי משברית שיש, זה בעצם לזהות שהדברים שהיו לי, היציבות שהייתה לי, היא לא נמצאת. זה יכול להתבטא כשהיציבות שלי הייתה על בן אדם אחר, או על מקצוע מסוים, או על לימודים מסוימים, זה בעצם היה האדמה שלי. פתאום אני מזהה שאין את זה, שזה כבר לא יציב, ואז אני מזהה שמה שהיה לי האדמה זה עכשיו פשוט מים. בקריאת ים סוף כתוב, ניצבו כמו נם נוזלים, וברוח הפך נער מומיים, ניצבו כמו נד נוזלים. בזוהר, באונקלוס, סליחה, בתרגום, הוא מתרגם כמו נד נוזלים, כמו חומה הולכת, נוזלת. נד זה חומה, כמו חומה הולכת. המים פתאום הפכו להיות כמו חומה שזזה כל הזמן, זזה, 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 זזה. בעצם אני מזהה שהיציבות הכי אמיתית שיש לי בחיים זה להתחבר לדינמיות שעוברת דרכי. למה שעובר דרכי, זה הדבר הכי יציב שיש בעולם. בעצם, אם יש לי חבר שאני כנה איתו, זה קשר יציב. זה קשר נורא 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 יציב, כי אני מספיק כנה איתו כדי שיעברו שמיים. זה מה שהופך בעצם את הקרקע שלי. על זה אני מברך בבוקר, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, רוקה הארץ על המים. הארץ שלי יושבת על מים. רק ברגע שאני מבין שהיציבות שלי היא יושבת על מים, אז אני לא מפחד מהתנועה שביציבות. זאת יציבות אחרת. זאת יציבות שהיא עובדת על השראה, על רוח, על מים. פלא גדול. התוצאה זה יציבות, אבל בעצם אני לא מתחיל ביסוד אפר. האפר הוא בעצם יוצא התוצאה של הדבר הזה, ולכן ברגע שמתחילה לבוא השראה דרכי, אני נורא, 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 נורא מפחד. אני מפחד כי משהו בתוכי פתאום מרגיש שהקרקע שלי הופכת להיות נוזלית. ומיד אני יוצר את ההשראה הזאת ואני אומר, רגע, אולי אנשים לא יאהבו את הדבר הזה. אולי זה לא יתקבל יפה. אולי זה בעצם נראה פחות טוב מהיצירה שיצא לי אתמול. היכולת שלי בעצם להתחבר ליצירה, זה קודם כל במחשבה. הדבר הכי יצירתי שיכול להיות לי זה המחשבה שלי. עוד לפני משהו שאני יוצר. אני עובד בעבודה מסוימת משמונה עד ארבע כל יום. זאת אומרת, לא אני ספציפית. אין לי את הכוחות לזה. ואז בא אליי מישהו, אומר לי, תקשיב, בוא תחשוב רגע על החלום שלך. איך החלום שלך לחיות? אני חושב ואני אומר, לעבוד משמונה עד שלוש כל יום. מה שנקרא, אהבתי על עצמי. היכולת שלי בעצם לצאת מכל הקופסה הזאת היא מחשבה יצירתית, וזה הדרך היחידה שלי לצאת מבית סוהר. ממש ככה. כי כל עוד אין לי את הכלי המדהים הזה שנקרא יצירה, אין לי יכולת לצאת מבית הסוהר. ממש ככה. חז"ל אומרים על הפסוק, מוציא אסירים בכושרות. חז"ל אומרים, מה זה כושרות? בכושרות, בכי ושירות. אומרים, בן אדם, אם אתה רוצה לצאת מבית סוהר, זה בכי ושירות. זה יצירה. פלא גדול. מה זה בכי ושירות? זה יצירה. הדרך היחידה שלי לצאת מבית סוהר, זה בבכי ושירות. מוציא אסירים בכושרות. פלא גדול. זאת אומרת, אני מרשה לעצמי לחלקים הפראיים שנמצאים בתוכי, לא להפחיד אותי יותר, כיוון שאני סומך על הדרך שנמצאת בתוכי, ואני מתחיל עכשיו לחזור למקום הזה שנקרא חנוך לנער על פי דרכו.
הפסוק הזה הוא לא נאמר לבן אדם איך לחנך את הבן שלו. הוא נאמר לבן אדם איך להתייחס לעצמו. פלא גדול. פלא גדול. זאת אומרת, נשמה, התבגרת כל כך יפה. איזה בן אדם בוגר אתה. נהיית הסחי הרציני הראשון ביקום. פלא גדול. וכבר לא עובר דרכך כלום. הכל עובר ליד, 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 ליד. עולם יציב ורק. ממך, לא חבל. חנוך לנער על פי דרכו. גם כי יזקין לא יעשו ממנה. פלא גדול. הסכמנו את זה כמה פעמים בשם ספר דגל מחנה אפרים, שיהודה עומד לפני יוסף, הוא אומר לו, כי איך אעלה אל אבי והנער איננו עמי. דגל מחנה אפרים אומר, איך אעלה אל אבי, איך אני אוכל להתבגר, והנער איננו עמי. כשאני בעצם מזניח את הנער שבי. פלא גדול. זאת אומרת, היצירה שלי היא קשורה למקום שמוחו של תינוק רופס, לחלק שנקרא נער, וכשאני בעצם מנסה לעשות איזה צעד של להיות בעולם הזה, אני מאבד את הנער הזה. אני מאבד את היכולת לצחוק, לשיר, לבכות, כל כך בצורה כזאת היא פשוטה, להיות פראי בצורה אמיתית. לנער, נכון, לנער ולהתנער, ממש ככה, איזה נשמה. לנער ממני בעצם בצורה פשוטה את ההטרדות. אני הפסקתי להאמין בדרכי. התחלתי להאמין בעצם במה שצריך לעשות, בכל הדברים שצריך לעשות, ואני עושה את הכל, ישבי על הכל. אבל הלב עצוב, כי הלב פשוט אין לו מקום כשאין לו מקום. זה מין עבר כזה, כן. באמת יש לנו עניין בעצם להחזיר את כוח היצירה וכוח ההשראה, כוח הנערי וכוח התינוקי, להחזיר אותו ואיתו בעצם לחזור לתהליך. בעצם אני מזהה שעברתי תהליך התבגרות חיצונית, אבל באמת לא הייתה שם התבגרות פנימית. הילד שבי, הנער שבי, הוא לא עלה, הוא לא קיבל עלייה. מה זה התבגרות פנימית? התבגרות פנימית זה שהנער שבי ממשיך לעלות עם הקומות שאני עולה. זה התבגרות, זה פלא גדול. זאת אומרת, הוא ממשיך להיות גם בקומה הזאת. אני לא עולה קומה וסוגר את הדלת ואומר, ביי נשמה, אתה עושה לי בלגנים, אני נפרד ממך. זה בעצם אומר תהליך של התבגרות חיצונית ולא התבגרות פנימית. אני כל כך רוצה להחזיק את המערכת, להיות בהחזקה שהיא תגרום ליציבות של החיים שלי, ואני משלם על זה מחיר נורא, נורא, נורא כבד. אני משלם לזה את מחיר היצירה. מחיר היצירה זה המחיר הגדול שאני לא מאפשר לאישיות שלי להתגלות החוצה. היצירה שלי בעצם אמורה ללדת כל הזמן. אחד הפירושים שמובאים בספרי החסידות, אלה תולדות נוח נוח. מה נוח הוליד? נוח הוליד את נוח. פלא גדול. ככה כתוב בפרשת נוח. המשך הפסוק, אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק תמים היה. אבל הפירוש החסידי אומר, אלה תולדות נוח, נוח. נקודה. פלא גדול. בן אדם מוליד את עצמו. פלא גדול. אני הדולה של עצמי, אני היולדת של עצמי, אני מוליד את עצמי. כדי להוליד את עצמי, אני צריך בעצם שמשהו יצא משם, החוצה. זה פלא גדול הדבר הזה. זאת יכולת מדהימה שאני לא יכול לקיים אותה כל עוד אני מחזיק בעולם היציבות החיצונית. כתוב באלישע הנביא, ואתה קחו לי מנגן. והיה כנגן המנגן.
ואז בעצם הנביא, הוא בעצם היה מתחיל להתנבא כשהיו לוקחים לו מנגן, והוא היה מתחיל בעצם להיזכר בעולם היצירה של עצמו. היכולת שלי בעצם לחפש אחרי הכלי שיעורר אותי ללידה. אני ממש צריך לחפש את זה. והיה כנגן המנגן. יש לי מסע אמיתי לחפש אחרי היצירה של עצמי. זאת אומרת, זה לא מובן מאליו, כי זה לא דבר שהוא מגיע בקלות. זה דבר שהוא הולך לאיבוד בקלות, הוא עבד ממני, ואני צריך להחזיר אותו בחזרה. כדי להחזיר את כוח המנגן בחזרה אליי, את כוח היוצר בחזרה אליי, אני אצטרך להשתחרר מכמה וכמה דברים. אחד מהעצות הנפלאות לדבר הזה, מובא בספר איוב, קומי רוני בלילה לראש השמורות, שפחי כמיים ליבך, נוכח פני השם. שפחי כמיים ליבך זה השראה, זה לאו דווקא בכי. לשפוך את הלב כמו מים, זאת אומרת נביאה פנימית. אתה מתעורר באמצע הלילה, תקום. זאת אומרת, תרשה לנדודי השינה שלך להיות שמה. זה לא פשוט אחרי זה גם לחזור לישון וגם אחרי זה לתפקד בבוקר. זאת הצעה ממש לא אחראית מה שאני אומר. אחד שיש לך איזה משהו שאתה צריך לעשות רציני כזה. אבל אם אתה צריך להיות ברגעים המתוקים האלה, שפתאום כל העולם רגע אחד בשקט ואף אחד לא אומר לך מה אתה צריך להיות, אתה יכול, יש לך הזדמנות לחזור להיות במצב חדש, בלידה החדשה של עצמך. המקומות האלה בעצם שאני נותן לי רגעי השראה להיות בנוכחות, אני בעצם מתחיל לכבד רגעי השראה, אני בעצם מתחיל לקרוא לעולם היצירה שיחזור אליי. זה מאוד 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 חשוב, כיוון שככל שאני מאפשר למקום הזה לחזור אליי, אני מאפשר לילד שבי לחזור אליי. התנאים שאני צריך להתנות כשאני עוסק בדבר הזה, תנאי ראשון, אין ביקורת. מה שבא, זה טוב. אין כזה מציאות שמשהו שבא, הוא לא מתאים. לא יכול להיות. כן, מה שיוצא אני מרוצה. בדיוק. זאת אומרת, אני מרשה לדברים לעבור דרכי. אני מתחבר, אני עוזב, וזה התנאי השני, אני עוזב את כל כלי הכישרונות שלי. הכישרון שלי הוא אחד מהמסכים הגדולים להשראה שיש לי. הכישרון שלי זה בעצם להמשיך לעשות את מה שאני טוב בו. וזה על הפנים. למה אני להמשיך לעשות מה שאני טוב בו אם אני יכול להיוולד מחדש עכשיו למשהו שאני לא מכיר בכלל? אולי הנשמה שלי מתחווה בדיוק במה שאני הכי גרוע בו בעולם. ברגע שאני לא שם דין בחשבון לכישרונות שלי ולדרך שבה אנשים מכירים אותי ולדרך שבה אני מכיר את עצמי, אני מאפשר לדברים חדשים להתגלות. וזה פלא גדול. אני מאפשר לכוחות חדשים של ריפוי לעבור דרכי, של יצירה, של שירה, של שיח, של מחשבה חדשה לגמרי, לגמרי, לגמרי. אני לא כבול בכלל לכל מה שחשבתי אתמול. משהו שם ישתחרר. דיברנו שבוע שעבר על ארבעה מרכזים, על החופש להיות, על החופש להרגיש ועל החופש לנשום. פלא גדול. ואמרנו שהמרכז הרביעי נקרא החופש לחשוב, שזה המרכז הגדול ביותר שיכול לרפא את שלושת המרכזים. להיות, להרגיש ולנשום. בעצם המרכזים האלה הם מבקשים להתחיות מחדש. כל המערכת שלי, ככה מובא
ספר איכה, אור ובשר תלבישני, ובעצמות וגידים תשוחחני. איזה פסוק מופלא. אור ובשר תלבישני, ובעצמות וגידים תשוחחני. עצמות וגידים זה בעצם היציבות של המבנה הגופני שלי, ואור ובשר זה בעצם ההתפתחות של המערכת שלי. אלה בעצם ארבע מערכות שהם קשורים למה שדיברנו שבוע שעבר. ארבעת המערכות האלה הם יכולים להיות בעצם משועבדים לעולם היציבות. עצמות וגידים הם עושים, הם משוחחים עליי, הם כל הזמן מגינים עליי שאני לא אפגע, שלא יקרה שום דבר. האור שלי והבשר שלי הם מלבישים על המציאות, ואני לא מצליח בעצם לראות מה קורה שם. הכל נראה לי כל כך נוקשה. והריפוי של זה זה אור ובשר תלבישני. שאין אדם מתיר עצמו מבית האסורים, נכון? אין חבוש מוציא עצמו מבית האסורים, נכון מאוד. מה? איזה נשמת. איך אני יכול להוציא את עצמי מעבדות לחירות? אז אני חושב שבאמת אין אדם מוציא את עצמו מבית האסורים, לפי מה שאנחנו מדברים פה, זה בעצם כל עוד אני כל כך מכור לעצמי, אז אני לא יכול להוציא את עצמי מבית האסורים. אבל ברגע שאני מאפשר לעצמי חדש להיוולד, אז הוא יכול להוציא את עצמי מבית האסורים. זאת אומרת, יש את העצמי הישן. במחשבה הישנה שלי אני לא יכול לצאת לעולם המקום שבו אני נמצא. כן. אבל במחשבה חדשה, כשאני מאפשר בעצם לדברים לקרות מחדש, זאת אומרת, אני מאפשר למחשבות שלי לקרות מחדש. המחשבות שלי הן פועלות בצורה מעגלית כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. אם אני מאפשר להם פתאום לקבל ממקום אחר, אז פתאום נכנס איזה מחשבה, איזה גורם מחשבתי חדש. אני בעצם לא מזדהה לגמרי עם המחשבה שלי. המחשבה שלי יכול להזמין, המחשבה שלי מזינת עצמה קצת כמו מזרקה. אותה מים. אני פתאום מסתכל ואומר, וואו, זה אותה מים שהיו מקודם גם כן. אני כבר חושב, אני ממחזר את עצמי כל הזמן את אותה מחשבות. היכולת שלי בעצם להגדיל את המחזור עם העולם, היא יוצרת לי מציאות שאני פשוט רק צריך לפתוח את עצמי. ואז זה לא שאני יוצא את עצמי מבית האסורים, אני הסכמתי לתת בעצם לדברים שנובעים מתוכי להוציא אותי. אור ובשר תלבישני. האור, ככה הגאון מבין למביא, הוא אומר שהאור הוא מחבר אותי לכוחות המחשבה. האיבר הכי גדול בגוף האדם זה האור, פלא גדול. האיבר הכי גדול, האיבר שמקיף אותי. והוא קשור לכוחות המחשבה שלי, כי המחשבה שלי מקיפה אותי מכף רגל ועד ראש. ברגע שאני מאפשר לאור להיות מחובר לנקבוביות שלו, אני מאפשר בעצם לכוחות המחשבה שלי להתחדש מבחוץ. כל עוד האור שלי הוא רק מופנה פנימה, אז האור שלי בעצם, כוחות המחשבה הם כל הזמן סגורים במעגל סגור בתוך עצמם. ברגע שאני מאפשר לאור שלי להיחשף למה שקורה בחוץ, אז בעצם האור שלי הוא נחשף מכוחות המחשבה בחוץ. דברים בעצם מפתחים אותי, משפיעים עליי, לא רק מבפנים אלא גם מבחוץ. נכון מאוד. זה כמו הפירוש שהאדם הראשון לפני החטא הוא לבש כותנות אור עם א', נכון מאוד. כי אז בעצם עולם המחשבה היה בהיר והוא לא היה עם העצור בכלל. אחרי זה התחלף האות א' באות ע', בדיוק בגלל הסיבה שדיברנו עליה.
אותיות אורי, האור שלי. יפה מאוד. כותנות אור וכותנות אור. בעצם, בעצם המקום הזה שברגע שאני נפגע אצלי, עולם ההשראה נפגע אצלי יותר ויותר, אז יותר מה שנמצא אצלי זה, זה הכותנות אור, שזה בעצם במקום האות א' שעוסקת בלמידה, זה האות עין שעוסקת בכל הזמן להסתכל. כל הזמן להסתכל. בעצם ההסתכלות הזאת, הביקורתיות הזאת, הפנימית, שהיא מגיעה מתוך מקום, ביקורת זה לא דבר שלילי, אבל זה גם לא דבר כזה חיובי. הביקורת הזאת, שנמצאת ביני לבין עצמי, היא זאת שלא מאפשרת לי את היצירה לנבוע באופן טבעי. כלי העיכול שאני מאמין שיש בתוכי באופן טבעי, הם מאפשרים להשראה לעבור בתוכי בצורה מאוד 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 פשוטה, ואורגנית וטבעית. הבשר הוא כנגד עולם המחשבה, האור הוא כנגד עולם המחשבה, הבשר הוא כנגד עולם הרגש, בעצם כל כולי בשר. כשהבשר שבי מתרפא, אז הוא הופך להיות קול מבשר, מבשר ואומר. בעצם הרגשות שלי שנמצאים בכל תא ותא בגוף, הם מבשרים לי על מה שקורה. הריאות שלי הם כנגד עולם הגידים. הגידים הם בעצם מחזיקים את כל הגוף, וגם הריאות שלי מחזיקות את כל הגוף. היכולת שלי בעצם לראות את המציאות, כשהיא הופכת להיות בעצם ממקום אחר, אז אני לא מחזיק את עצמי מתוך יציבות שהיא של צריך להיות, אלא מתוך יציבות שאני לאט לאט לומד את כל המערכת שבתוכי. זאת אומרת, זה התחליף ליציבות של הגידים. עם ההרגל שלי, זה בעצם להיות ביציבות של לדעת מה קורה בכל רגע ורגע נתון, שהכל יהיה לי ברור וידוע, אז התחליף לדבר הזה, בכוח הראייה, זה בעצם להתחיל להבין את כל המערכת שלי, בצורה הוליסטית. אז החופש שלי להרגיש הוא קשור לבשר שלי. החופש שלי לנשום הוא קשור לגידים שלי, שזה בעצם מאפשר לי יציבות חדשה, והנוכחות שלי, היכולת שלי להיות, היא קשורה לעצמות שלי. כל עצמותיי תאמרנה. אני בעצם מבין שיש נוכחות באישיות שלי בלי שום הצדקה. אלה בעצם ארבעת התנאים ליצירה. כשאני מחובר לעצמותיי, אני בעצם מחובר לעצם הדבר, לעצם האישיות שלי. זה נורא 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 מפחיד להתחבר לעצם האישיות שלי. זה בעצם אומר שכשאני פוגש בן אדם, אני מגיע למקום הרבה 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 יותר משוחרר. אני לא חושב מה אני צריך להגיד לו. אני לא חושב איך אני אוכל להתאים את עצמי לתפקיד שבו אני נכנסתי אליו, אלא אני מבין שעצם מי שאני, זה מביא משהו מאוד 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 חזק. זאת אומרת, זה להתחבר לכוח הסגולי של האישיות שלי. זה נקרא להתחבר לעצם שלי. כשאני מזהה בעצם שאני מנסה לרצות, שאני מנסה למלא איזה חלל מסוים, שאני מנסה להיות משהו מסוים, אני מבין שהתרחקתי מהעצם שלי, ממי שעצמי. אני לא סומך בעצם על עצמי. אני לא סומך על עצמי, אז אני בעצם ממלא את החלל דיבור, בצחוק, באיזה תפקיד מסוים שנתפר לי בתוך המציאות. ואז ההשראה לא יכולה להגיע.
זה בעצם כוח, התנאי הראשון, להביא את, להביא את ההשראה ואת היצירה שלי. התנאי השני, זה הגידים שלי. אני מנסה כל הזמן להחזיק את הכל, שזאת הדרך שמגיעה מצד שמאל, אבל כדי להביא השראה, כדי להביא בעצם יכולת השראה, התחליף לזה, זה בעצם לנשום את המציאות, להבין שכרגע הכל מוחזק. בעצם הכל מוחזק בעזרת כולם. אני לא צריך להחזיק את הכל. כן, זה פלא גדול. ואמן כזרע גד. בזוהר אומר, אל תקרי גד, אלא גיד. המן הוא בעצם כמו הגידים שלנו. בעצם יכול להיות, יש לו יכולת של להחזיק לי את המציאות. היכולת שלי לנשום אותה, היכולת שלי להכיר את כלל האישיות שלי מתוך מקום משוחרר, יכולה לאפשר את המקום הזה. התנאי הראשון, אמרנו, הוא להתחבר לעצם האישיות שלי. זה נקרא עצמות. התנאי השני, זה לא להחזיק את המציאות, אלא ללמוד אותה באופן הוליסטי, באופן כללי. התנאי השלישי, הוא נקרא בשר, והוא בעצם למצוא איזה בשורה קיימת בתוכי. כל מבשר, מבשר ואומר, יש בשורה. אין לי רגש שאין לו בשורה. אני צריך ללמוד לפענח את הבשורה של הרגשות שלי. אני לומד בעצם, אם מגיע איזה קול פנימי, אם מגיע איזה קיבוץ, איזה צורך מסוים, איזה הרגשה מסוימת, קודם כל לא לרדת עליה. לא להתעצבן עליה. לא לרדות באותה הרגשה. להגיד אותה. כואב לי עכשיו באזור הגרון. עכשיו אני רוצה לבכות, אבל אני לא מצליח כי אני דוחף את זה פנימה, כי ככה התרגלתי. תגיד את זה במילים. כדי להחזיר את הבשורה, אני צריך ללמוד בעצם את ההרגשות של כל איבר ואיבר של הגוף שלי. והתנאי הרביעי זה בעצם האור שלי. להתחבר לאור שלי מחדש. לרגישות שלי כלפי המציאות, כמו נימים כאלה שבעצם המציאות היא כל הזמן נוגעת בי, ואני לא מרגיש אותה. יש המון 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 אנשים שאני בעצם מסתובב סביבם ואני לא מרגיש אותם. לתת לזה מדי פעם את החופש בעצם שזה ימשיך אליי דברים חדשים. ואז אני מאפשר בעצם להשראה וליצירה להיות חלק בלתי נפרד מהחיים שלי. ברגע שאני ככל שהיצירה הופכת להיות חלק בלתי נפרד מהחיים שלי, אז המשמעות של החיים שלי היא לא נהיית מתוך מקום בעצם מכני, אלא מתוך מקום שהוא בלמידה מתמדת. מה שקורה זה שאני מתחיל ללדת את עצמי. משהו בתוכי מסכים להיוולד, כי אנחנו כל אחד ואחת מאיתנו אנשים יצירתיים. אין כזה דבר בן אדם שהוא לא יצירתי. זה לא שיש בן אדם שהוא יותר הולך לכיוון של משפטים ורואה חשבון, והשני הולך יותר לכיוון של בעצם משהו כזה. זה כמו שאני אגיד, יש אנשים שצריכים לאכול, ויש אנשים שלא צריכים לאכול. יש אנשים שהם פחות בקטע של אוכל, יותר בקטע של לנשום. אבל אין כזה דבר, אין בן אדם שהוא לא יצירתי. זה לא משנה אם אני בן אדם מאוד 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 רציונלי, סכמטי, אנליטי, וכן על הכל מיני מילים שאני לא סגור על מה הפירוש שלהם. דידקטי, דיכוטומי, פרודקטיבי. בעצם אני יכול להיות כל הדברים האלה, ואני יכול להיות יצירתי. המחשבה שלי יכולה להיות יצירתי. איינשטיין, עליו השלום, שהיה יהודי מאוד מאוד אנליטי, היה איש מאוד מאוד יצירתי. יצירה זה לא קשור באיזה מקצוע בחרת, וזה גם לא קשור באיזה תחביבים אתה עושה. דוד המלך מגלה לנו שלהיות עובד השם זה להיות יצירתי.
חצות לילה אקום להודות לך. למה חצות לילה? כי אז משהו שמה, אני מתחבר לנקודה החצויה שבתוכי. הנקודה בתוכי שרוצה להיבקע עד חצי המלכות ותיאס. הנקודה בתוכי שרוצה פשוט להיות פתאום להתפרץ משמה. כמו שאנחנו עושים יחץ בליל הסדר. אני מתחבר למקום שמסכים להתחצות פתאום כדי לגלות את מה שיש בפנים. מסכים לפקוע כדי לגלות את מה שיש בפנים. יש לנו את הבקשה העמוקה הזאת להיבקע. אז ייבקע כשחר אורך. פלא גדול. האריז"ל אומר שייבקע זאת אות יעקב. פלא גדול. הוא אומר שייבקע יעקב יש בכל אחד מאיתם, במקרה קוראים לי יעקב, אבל זה רק יצא לי בפוקס וטוב פה עם הסיפור הזה. יש עוד כמה אנשים שקוראים להם יעקב, אומנם זה שם מאוד נדיר, במיוחד בירושלים. אבל ייבקע זה בעצם היכולת שלי לבקוע. הוא אומר שזה מידתו של יעקב אבינו. שמשהו מתוכי בעצם מסכים להיבקע. משהו בתוכי מסכים להשתנות. כדי שאני אוכל להשתנות, אני חייב להתחבר לעולם היצירה שלי מחדש, במקום לא שופט, לא ביקורתי, לסמוך על דרכי. זה לא אומר שדרכי אין לה מה ללמוד, מה להתפתח. זה לא אומר שבדרכי אין לי מקומות שטעיתי ושאני הולך לטעות, ויש לי מה לקבל גם כן מאנשים. זה לא אומר שלביקורת אין מקום. אבל זה אומר שלביקורת יש מקומות שאין לה מקום. יש פעמים שאני צריך להדמים ולדומם את הרגש הזה שנקרא ביקורת. את ההצלפה הזאת, שלפעמים היא כל כך לא במקום. היא כל כך מצמצמת, מקטינה, ולא מאפשרת בעצם למשהו אמיתי לקרות. יש לנו תפילה גדולה שדברים חדשים ייפתחו. עולמות חדשים ייפתחו לכל אחד ואחת מאיתנו. עולמות של יצירה, של בריאה, של אצילות ושל עשייה. של עשייה שמגיעה מתוך יצירה ובריאה והצילות. מה זה? עקבי. נכון מאוד. זה גם הלך להיות עקבי. נכון מאוד. להיות עקבי בבקיעה. להיות עקבי בבקיעה. איזה עתיקות. במה אתה מתמיד? אני מתמיד בלהיוולד מחדש כל הזמן. איזה יופי. פלא גדול. כן. שאולי זאת אומרת, כמו דימוי גוף או דברים כאלה, או כמו שאני מסתכל במראה, יפה מאוד, שאלה נפלאה. אני רק אחזור למיקרופון. מה שאלת? שאלה טובה, שכשאני בעצם מזהה שיש לי, שאני בביקורת על הדימוי גוף שלי, על המראה שלי, על החיצוניות של הדברים, וזה גם כן מפסיק לי את היצירה. זו שאלה מצוינת מאוד. בעצם המקום הזה של גם של הדימוי גוף שלי, של היכולת שלי להסתכל בעצם על עצמי מבחוץ בביקורת, זה לא רק כלפי עצמי, זה כלפי העולם. זאת אומרת, יש לי איזושהי תפיסה איך הדברים צריכים להיראות. זאת אומרת, אני דמיינתי שאף יפה הוא נראה כזה יותר שפיצי משלי, וחצי גודל. אני מסתכל על מראה, אני אומר, וואי, איזה יהודי אני, ריבונו של עולם. מה אני אעשה עם כל היהדות הזאת? היכולת שלי בעצם לרפא את הדימוי גוף זה לשנות את הדימוי גוף. זאת אומרת, מה הכוונה לשנות את הדימוי גוף? זה בעצם לא להתחיל לרוץ בהיסטריה ולאכול מיצים בצבע ירוק, אלא הכוונה לשנות את התפיסה שלי מה זה יופי. התפיסה שלי כלפי יופי היא מעוותת. לא רק כלפי עצמי, גם כלפי אנשים שסביבי. אני מחפש
בן זוג, בת זוג, אני מחפש אותם בדיוק לפי הצורה שאני שופט את עצמי. אני אומר לעצמי, וואלה, אני לא הצלחתי בגלגול הזה, אולי הבן זוג שלי יצליח בגלגול הזה. אני אמצא איזה בן זוג שהוא ימשיך איפה שאני נעצרתי. מישהו עם... שעשה ניתוח פלסטי. ובעצם היכולת שלי לשחרר את המושג שאני מכיר על יופי, זה חירות מעין כמותה, זה מאפשר יצירתיות. זה מאפשר יצירתיות איזה אנשים יפים יש בעולם. זאת אומרת, כשאני דיכוטומי, עוד פעם, התחלתי עם שאני לא יודע מה זה אומר, כשאני בעצם נורא ברור לי, נורא שחור ולבן לי מה זה יופי, אז אני אומר, וואי, הבן אדם הזה לא יפה, הבן אדם הזה יפה. זה טוב וזה רע. אבל כשאני בעצם משחרר את המושגים שאני פיתחתי לעצמי, שהם מנעו אותי, ואני מאפשר פתאום למושגי יופי חדשים להתגלות. כי יופי זה מושג כל כך, כל כך, כל כך לא אובייקטיבי, שזה פלא גדול. מה? כן. כן. יפה. יפה מאוד. וזה בעצם יוצא מציאות שאנחנו, שברגע שאני מצליח לשחרר את איך שאני תפסתי את היופי שנמצא בעולם, אז פתאום אני אומר, וואו, איזה יפה אני. ואיזה יפה גם אתה. כי מקודם חשבתי שאתה מכוער, וגם אני מכוער. עכשיו אני רואה שנינו יפים. זה תענוג. ברוך שלא עשה אני גוי. לכתחילה עשו לי ככה את האף הזה. אני בעצם רואה שבכל בריאה יש את היופי שלה. אין בריאה שאין לה יופי. אין כזה דבר. אבל יש בריאה שאני לא קולט את היופי שלה כי אני לא מספיק יצירתי. זה בעצם לא ממש, זה נשמע כמו דיבור כזה כללי אולי וככה מתחמק, אבל זה באמת, כן? בסדר, תודה רבה. כי זה באמת למעשה ממש. זאת אומרת, אני ממש, ממש, ממש מבין שאני תופס בצורה לא נכונה את המושג יופי. וזה מיד משליך בראש ובראשונה כלפי עצמי. מצער אותי שאני ככה. פלא גדול. אני אספר על זה מעשה, יצא לי בהשגחה השאלה שלך. זה מעשה שסיפרתי, אבל הוא מעשה כל כך נפלא, שאפשר בעיקרון לספר אותו כל שבוע. פלא גדול. המעשה הזה מספר על הרב המגיד הקדוש מקוז'ניץ. הרב הקדוש מקוז'ניץ, המגיד מקוז'ניץ, הוא היה רואה מסוף העולם ועד סופו. קראו לו רבי ישראל מקוז'ניץ, קראו לו רבי ישראל על שם הבעל שם טוב, כיוון שהבעל שם טוב ביקש מההורים של המגיד שיקראו לבן שלהם על שמו. יום אחד מגיע למגיד מקוז'ניץ באמצע הלילה, דפיקות בדלת, הוא פותח את הדלת, מגיע אליו הרב של העיירה שנמצאת כמה וכמה קילומטרים ליד. הרב של העיירה הזאת היה בן אדם מאוד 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 רציונליסט. הנה, מה שכתוב בספרי החסידות היה רציונליסט. והוא בעיקרון לא היה בקטע של רבנים שהם רואים מסוף העולם ועד סופו, כמו המגיד מקוז'ניץ. הוא היה יותר בקטע של ריף, רמב״ם וגמרא. זה יותר העניין שלו. אבל קרה מקרה והוא כבר 15 שנה נשוי ואין להם ילדים, והוא ממש מתבייש בללכת לאיזה מגיד שהוא גם מתקשר ונביא. אז הוא עשה את זה באמצע הלילה עם הסוס שלו, והוא אומר לו, שמע רבי, לא נעים לי לבוא לפה. אני רב העיר ואת יודע שאני פחות בקטע של לבוא לאנשים כמוך. הוא אומר לו, לא היית פה, אין בעיה. אומר לו, תעזור לרבי. מסתכל למגיד מקוז'ניץ, מתחיל לעצום עיניים, מתחיל לעלות עולמות, ולעלות, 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 ולעלות. העיניים שלו נעצמות, אבל דמעות זולגות, זולגות, זולגות. עד שהוא יורד את כל העולמות שוב פעם, הוא פותח את העיניים ואומר, צר לי, אין לי את המפתח. אומר לו, מה הכוונה אני אתן לך את המפתח? אמר לו, שמע, לכל גאולה יש מפתח. אין לי את המפתח לגאולה שלך. הרב מתחיל לפקוט, אומר לו, שמע, אתה חייב לעזור לי. אתה חייב לעזור לי. אומר לו, טוב, חכה רגע. עוצם את העיניים שוב פעם.
שוב פעם עולה, שוב פעם בוכה, שוב פעם יורד, פותח את העיניים, אומר לו, שמע, יש מישהו אחד בעולם שיש לו את המפתח שלך. הוא אומר לו, מה זה אומר? הוא אומר, זה יש מישהו שיכול לעזור לך. הוא אומר לו, אוקיי, ספר לי. הוא אומר לו, נכון, אתה גר בעיר הזאת והזאת? הוא אומר לו, כן, נכון, יש שם יער רציני? הוא אומר לו, כן. אתה מכיר את חוטב העצים מתוך היער הזה? הוא אומר לו, בטח. מכיר את הסיפור הזה. בטח, זאב שחור. הוא אומר, זאב שחור זה אחד מהאנשים הכי מגעילים שראיתי בחיים שלי. בן אדם נורא, גס, אב, טיפש, מצחין. ומי קורא לבן שלו? זאב שחור. זה השם הכי נוראי ששמעתי בחיים שלי. זאב שחור. פשוט צירוף גאוני להתעלל בבן שלך. הוא אומר, באמת יצא בן אדם מגודל ומגושם. מה איתו? הוא זה שיש לו את המפתח לעזור לך. אומר לו, מה? אומר לו, שמה, יש בכל דור 36 אנשים שהם כמו אספקלריה, כמו מראה. והאנשים האלה, כל בן אדם רואה אותם בדיוק כמו שהוא רואה את עצמו. הסתכל על הרב ושתק. אתה רוצה להגיד לי שככה אני רואה את עצמי? אומר לו, לא. רק אני אומר שכל אחד רואה אותם כמו שהוא רואה את עצמו. אבל היה ככה בצער מהדבר הזה. אמר לו, שמע, אם תצליח להגיע אליו לסעודה שלישית ולבקש ממנו ברכה בסעודה שלישית, מובטח לך שיהיה לך בן שנה הבאה. אמר לו, וואו, טוב, חתיכת עניין. הוא מפחיד זאב שחור. אז הרב לקח איתו ליתר ביטחון בקבוק יין, שתי חלות ושתי נרות, שני נרות, ויצא ליער, הגיע חצי שעה לפני שבת, הוא דופק בדלת, פותחת לו את הדלת, אשתו של זאב שחור. הוא מסתכל על האישה הזאת, על הגברת הזאת, אשתו של זאב שחור, פחד אלוהים. משהו באמת מעורר יראה. וכך הוא מתאר, אישה עם פרון כלים על כל האף, משהו כמו מהסיפור של שלגיה, עם שתי שיניים, ו... ניגשת אליו ככה, במרחק של אפס מהפנים, עם הבל פה נוראי. הוא מסתכל מאחוריה, הוא רואה מלא ילדים. מלא. והוא אומר, הם צריכים לא עובדת סוציאלית, הם צריכים איזה מגרש סוציאלי. צריכים טרקטור סוציאלי שיקח אותם, הילדים האלה. המצב שלהם נראה פשוט הפקרות מהלכת. היא אומרת לו, מה אתה עושה פה? ניגשת עד אליו. הוא אומר לה, אני באתי, אין לי מקום להיות פה בשבת, אני יכול להיות אצלכם בשבת. הסתכלה עליו האישה, אומרת לו, שמע, נשמע טוב. עוד כמה דקות יבוא לפה זאב שחור. אם בעלי זאב שחור יראה אותך, אך, מה הוא יעשה לך? אתה ראית פעם את הידיים של בעלי? כבץ'. מסתכל, אומר לה, אני לא רוצה שיעשה לי כלום. אמר לו, תלך פה, אמר, אבל אין לי לאיפה ללכת. אומרת לו, טוב. יש פה עורבה של הסוסים, תהיה פה בשבת, ובמוצאי שבת אתה עף מפה. אומר לה, בסדר. הלך אל הסוסים, יושב שם, מדליק נרות, עושה לך דודי עם הסוסים. נכנסת שבת, הוא שומע צעידות כבדות, רואה את זאב שחור, הוא בא אליו ואומר לו, שמע, שמעתי שבאת אליי הביתה. יש לך מזל שלא נשארת אצלי הבית. אני לא יודע מה הייתי עושה לך אם היית בא... אם הייתי רואה את הפנים שלך בתוך הבית שלי, לא יודע מה הייתי עושה לך. הוא אומר לו, אני לא אבוא אליך הביתה. הוא אומר, אתה לא תבוא אליי הביתה. הוא אומר לו, לא. מוצאי שבת אתה אף מפה. הוא אומר לו, אני אף מפה מוצאי שבת. אמר, הרב, איזה פחד זה. זה פלילי כל הדבר הזה. הבן אדם, זה שני רוצחים, אני לא יודע מה זה... זאב שחור וזאבה שחורה האלה, הם מפחידים. אומר, זה... פשוט נורא, מגיע הבוקר, הוא מתפלל שם עם הסוסים, מסכן, יושב, אוכל, חושב לעצמו, אומר, בן אדם הכי מגיל שראיתי בחיים שלי. וכל הזמן הוא מנסה להזכיר לעצמו שבעצם האיש הזה הוא סוג של משהו שבא להראות לו מי הוא. מגיע מנחה, והשמש עומדת לשקוע, והוא מרגיש כל כך קרוב, אל הישועה שלו, אבל כל כך רחוק. כמה דקות לפני השקיעה, פשוט שם את הראש שלו על הרצפה,
כבר לא יכול יותר. הוא כבר לא יכול יותר להחזיק את הפסון. אור ובשר תלבישני, ובעצמות וגידים תשוחחני. הכל פשוט יורד, הכל פשוט מתקלף. האור, הבשר, הגידים, העצמות. אין רב, זה לא הרב של העיר כבר. זה לא בן אדם מבוגר, פשוט ילד שמתחיל לפקוט ואומר, אלוהים, תציל אותי מעצמי, מאיך שאני תופס. תציל אותי מהמוות הזה שאני לא חי כבר כל כך הרבה שנים. בוכה, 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 בוכה. עד שהוא בוכה, פתאום מריח איזה ריח נעים של ורדים, של צמח היערה. מרגיש איזו יד נעימה וחמה, מלטפת אותו, מסתכל, הוא רואה אדם יפה תואר. הוא רואה את זאב שחור, אבל נראה כאילו אדם אחר לגמרי, כמו מלאך. מסתכל עליו זאב שחור ואומר לו, רבי, בוא. ואתה עשית לנו סעודה שלישית. הוא מנגב את הדמעות, הוא קם, הוא נכנס הביתה, הוא רואה את הילדים, איזה ילדים, תפארת ישראל. כל אחד זה פרח, משהו מדהים. הוא רואה את האישה, איזה גברת מופלאה, פשוט מופלאה. הוא יושב איתם על השולחן, ויש שם אור ומתיקות ונעימות שהוא לא הרגיש בחיים שלו. מסתכל עליו זאב שחור ואומר לו, שמע רבי, אני יודע בשביל מה באת. עוד שנה יוולד לך בן. אבל יש לי בקשה אחת. מה שתגיד, אומר הרב, תקרא לו על שמי, זאב שחור. מסתכל הרב, אומר לו, זה השם הכי יפה ששמעתי בחיים שלי. בטח שאני אקרא לו זאב שחור, בטח, בטח, בטח. הם עשו הבדלה, והוא ליווה אותו כברת דרך, והוא חזר הביתה. הוא לא שאל אותו למה, הוא רוצה לקרוא לו על שמו, זאב שחור. מגיע יום ראשון, הרב מגיע לבית כנסת, והוא רואה שם כמה אנשים רבים ביניהם, מתווכחים. הוא אומר, על מה הוויכוח? הוא אומר לו, על מי יהיה עשירי למניין? הוא אומר, מה הבעיה? הוא אומר לו, זה ביער. מה הכוונה ביער? אמרו לו, זה הבהמה מתה. איזה בהמה? זאב שחור. האיש הכי גס פה באזור. אמר הרב, אני עשירי למניין. אני רוצה לספר לכם מה זאב שחור. הגיע, וכשכולם שמעו שרב העיר מגיע, אז כל העיר הגיע, והוא סיפר להם מה היה זאב שחור. כעבור שנה נולד להם בן, וקראו לו זאב שחור. על שם אותו צדיק נסתר. אחד מלמד וב צדיקים שעליהם העולם עומד. מספרים שעד היום מסתובבים בארץ ובעולם אנשים שהשם שלהם זה זאב שחור. צאצאים של אותו רב שקרא לבנו זאב שחור, על שם אותו צדיק נסתר, שקראו לו זאב שחור. אז רגע אחד לפני שאני סוגר על היצירה שלי, בביקורת איומה, על זה שאני זאב שחור, או הבן אדם שלידי הוא זאב שחור, אני אומר, אולי משהו בתוכי קפה שם איפשהו בילדות, והמקום שמוחו של תינוק רופס, מבקש להיבקע, שוב פעם, אז ייבקע כשחר אורך, מהמקום של מוחו של תינוק רופס, אז פתאום משהו נראה אחרת לגמרי, אז השמיים נפתחים, ויש רוח חדשה, מחשבות חדשות, מחשבה יצירתית. שר את קליפתך
שירת נשמה, שירת נשמה, שירת נשמה.
תודה. ושלכם. תודה. תודה רבה. איזה זכות. יש בקשה מן הקהל לשיר המעלון. שיר המעלון. יש בקשה. שיר.